מה החילוק העקרוני בין תפיסת הזרם המכונה הגוש וזרם המכונה הקו? האם אלו ואלו דברי אלוקים החיים? לא יודע, זה לא... אני לא יודע וזה לא מעניין אותי, ואני לא חושב שצריך לדון בשאלות האלה. כלומר, במבדיל. צריך לדון במשותף. וכל אחד הולך בדרכו. כמבואר ברש"י, נידה דף זין עמוד ב' למטה, רש"י ארוך, שזה ההבדל בין הראשונים והאחרונים. מה שרש"י קורא ראשונים זה תנאים, ומה שרש"י קורא אחרונים זה אמוראים. כן. אומר התנאים, עסקו כל אחד בדברי רבותיו, התעמק בהם, הקשה, תירץ, חילוקי דעות בין התלמידים של אותו תנא, תריתנאי אליבא דה. ומה עם התנאים האחרים? לא עסקו בזה, זה לא הנושא שלהם. אמרו יש תנא אחר אומר אחרת, בסדר, אנחנו תלמידים של התנא הזה, אנחנו מתעמקים במורשתו ומנציחים אותה לתמיד. האחרונים בגמרא, לא, התנא הזה אומר ככה וככה, מה הם מסכימים, מה הם לא מסכימים, מה חילוקי הדעות. עסקו הרבה להבין את ההבדלים ביניהם. עכשיו אנחנו עדיין בדור הראשון, אף על פי שהרב קוק היה חי לפני 100 שנה, אבל דבריו טרם הובנו, טרם התבררו, ובזה אנחנו צריכים להיות עסוקים להבין היטב מה הוא אומר. אחרים יהיו עסוקים במה שרבותיהם אומרים. אחר כך יבואו חכמים עוד 10 שנים, 20, 30, 50, 100, לא יודע, ויקשו ויתרצו ויבררו. שאלה הבאה. היי, כן. נכון. הרב קוק אומר שצריך לחבר את כל הזרמים, נכון? אז אנחנו הולכים בדרכו לחבר כל הזרמים. איפה זה כתוב? בספרים שלו הוא מחבר כל הזרמים. אבל יש זרמים שלא מסכימים לרב קוק. טוב, חזרנו לשאלה הראשונה. האם ישנה בעיה בריבוי אלבומי תמונות, וידאו, משפחתיים ושל חברים, בהנחה שהכל צנוע? למה במשך אלפי שנים לא יכולנו לשמוע מראות וקולות של אנשים ומקומות? עכשיו בבת אחת, כל הדורות האחרונים ואילך נעשים גלויים לכל, וישארו גלויים לכל הדורות שיבואו. התנ"ך מוסתר מעינינו, ואילו אנחנו כמו חלונות ראווה. מה זה אומר עלינו?
קודם ברור שיש התפתחות טכנולוגית. אי אפשר היה להקליט את הרב קוק. אי אפשר לצלם, לא להקליט. זה בא לפני. סליחה? השאלה היא למה עכשיו יש המון תמונות ואלבומים וידאו והדורות הקודמים לא היו. לא היו סרטים, כי עוד לא המציאו את הסרט. עוד לא היו הקלטות, כי עוד לא המציאו את הרשם קול. אבל גם תמונות לא היו. ולצייר תמיד היה אפשר. פסלים תמיד אפשר לפסול. טוב, כתוב, לא תעשה לך פסל. ותמונה של אדם. אבל לפי הכרעת הפוסקים, פסל לא, תמונה על שטוח כן. עובדה, הרבה גדולי ישראל, יש תמונות שלהם, ציורים שלהם, צילומים שלהם. זה דבר ראשון, הטכנולוגיה. דבר שני, באמת, זה לא דבר חשוב. יש ציורים של כל מיני גויים בכל הדורות. גויים חשובים. אין של אברהם, יצחק, יעקב וכו'. זה לא חשוב, וזה מטעה. אדם יראה לעיניים, מה שהם יראה ללבן. שמואל הנביא אפילו. אמר, או, אליאב, הוא יהיה מלך. לא, לא. השם אומר, לא, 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 לא. ובסוף זה דוד. אי אפשר לשפוט אנשים על פי המראה החיצוני. זה הבל אבל. יכול להיות אדם שנראה נחמד, הוא באמת, הוא אכזרי, מציק לאשתו, גם יכול להיות להם. שהוא לא נראה סימפטי, הוא באמת, הוא אדם טוב ונחמד. לכן, אנחנו לא יודעים. מה אתה רוצה לצייר אברהם אבינו? הרי אברהם אבינו, מה היה צבע הפנים שלו? מן הסתם, חום, חום, חום בעיר, חום. אז האשכנזים לא ירגישו מתחברים. וגם האתיופים לא ירגישו. אולי כמה תימנים. מה, מה? זה מטעה. מה זה מעניין אותנו? איך הוא היה נראה? כמובן, אלבום תמונות. נחמד מאוד, למה לא? למה לא אלבום תמונות של המשפחה? אבל הצורך בדורות האלה של נראות, לא הצטלמת, לא עשית, וכל היום מצטלמים, זה לא דבר אמיתי. זה מין גאווה כזו. אדם רוצה להצטלם. אתה מוכן לבוא, אנחנו רוצים לראיין אותך בזה. בסדר. אז תבוא לאולפן, אני לא בא לאולפן שלכם, אין לי זמן. מה, אתה לא רוצה לבוא לאולפן שלנו להצטלם? לא, אין לי זמן. הם לא מבינים. הרי כולם דוחפים, דוחפים, מצטלם. אין לי זמן. אתה רוצה לבוא לישיבה לצלם, בבקשה, אני לא בא, אני לא... זה לא חשוב, הדברים האלה. אז יש דברים מאוד חיצוניים, לצערי. האם השכל יכול להוכיח משהו בוודאות? לא. כל הוכחה שכלית מסופקת. כל המדע מסופק. למה?
כי אולי ההוכחה לא נכונה. ההוכחה בנויה על עובדות, אולי אתה לא מכיר כל העובדות. אולי אתה לא מפרש נכון את העובדות. לכן כל המדע במהותו מסופק. אלא אפשר להתקדם. אפשר לבקש ממי שמוכיח משהו, בבקשה, תביא לי, זה נקרא באנגלית refutability, תביא לי ניסוי, שאם הניסוי לא פועל, אתה מודה שהתיאוריה שלך לא נכונה. בלי זה, זה סתם מדבר. זה הפילוסוף של המדע שנקרא קארל פופר. כל תיאוריה צריכה להיות מלווה בהצעה לניסוי מכריע. שאם הוא לא מצליח, אתה מודה שטעית. וככה התיאוריות הולכות ונופלות עוד אחת, עוד אחת. אפשר להוכיח שתיאוריה לא נכונה. אי אפשר להוכיח שהיא נכונה. אבל המספר של הלא נכונות הולך ומצטמצם. למשל אחד יש לו רפואה טבעונית, אם אתה תאכל מזה מזה, תבריא. הנה אכלתי ולא הבריתי. לא, יש סיבות אחרות וזה. זה לא מדע. אם כל דבר אתה יכול לתרץ, אז זה לא מדע. הרב אמר שאם אני אתן לו כסף אני אבריא, נתתי לו כסף לא אבריא. מה אתה רוצה ממני? שאל אותו. שאלתי אותו. מה הוא אמר? כי לא האמנת מספיק. זה לא מדע. כל הרפואה מסופקת. למשל. אז למה אתה הולך לרופא? נחלל שבת, כי גם הספיק פיקוח נפש מחללים שבת. תשובת הרב קוק ודעת כהן, שכל הרפואה היא השערה, תיאוריה, היא לא ודאית. אבל גם על זה מחללים שבת. רופא אומר, קח את התרופה. ואם אני לא אקח, בטוח שאני אמות? לא, לא בטוח, אולי. לצורך הבא, תביא תרופה. מחלים שבת גם על ספק. זה השערות. לכן השכל אינו ודאי. האמונה היא ודאי. אבל יש אנשים, הם מעדיפים שכל. איך השכל עובד? שכל מביא הוכחות. כל השיטה, איך השכל עובד, קוראים לזה אפיסטמולוגיה בצרפתית, תורת ההכרה. ארקוונטניס תיאורי בגרמנית, באנגלית תיאורי אוף נולג'. זה חוקר לא את עצם הידיעות אלא את הדרך להגיע לידיעות. למשל, אחת מהשאלות המרכזיות היא בעיית האימות בעלם. איך אני יודע שדבר אמיתי? תיאוריה א', יש כמה תיאוריות. הברירות, evidence. נו באמת, נו מה, זה ברור, מה למשל? נו ברור שכדור הארץ הוא שטוח, מה, אני הולך ככה? אני הולך בזווית? או אני הולך ככה, או אני הולך הפוך. נו, ברור, ברור. שטויות, כדור הארץ הוא עגול. מי מסתובב מסביב למי? השמש או הכדור הארץ? זה בוודאי שמש מסתובב, אתה לא רואה? יאו, יאו. מה, אני הכדור הארץ מסתובב? וזה צריך להיות פה רוח ויעיף את הכל. מה אתם רואים?
זה לא הולך הדבר הזה. הברירות. תיאוריה שנייה, לכידות. קוהרנס. כלומר, אם יש לי תיאוריה שמסבירה המון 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 דברים, היא יותר הגיונית מתיאוריה שמסבירה קצת דברים. נכון. זה גם מובא בספר אורות בעמוד קובלם. האסטרונומיה החדשה מסבירה המון דברים. באסטרונומיה הישנה הסבירה קצת. לכן הוא אומר בספר הכוזרי שאי אפשר לסמוך על הספר. יותר טוב מכלום, לא, לא, לא שלל. ספר חמישי, ספר הכוזרי, שכל. ברוך השם. אבל זה לא כמו אמונה. מה צריך להיות היחס בין השכל והרגש? הרגש עוד יותר גרוע מהשכל. אתה מרגיש. אז בגלל שהוא מרגיש זה ככה. ותראה, יש בחורה שאני אוהב. לא, ברוך השם. וגם היא אוהבת אותי. לא, ברוך השם. אז מה אתה רוצה ממני? מדבר איתה. אם היא רוצה, הייתי שידור. מדבר בעצמך. לא, זה לא יפה. אבל היא אוהבת אותי. איך אתה יודע? רואים בעיניים. אז בחורה, את רוצה שידור? כן. רציתי להציע לך פלוני. מי זה? היא לא יודעת אפילו מי זה. הוא מרגיש שאוהב אותו. הוא מרגיש. הרגש. הוא מלא טעויות. וגם הרגש לא יציב. עוד יותר גרוע. מה יעשה? אנחנו לא נגד רגש. אנחנו לא נגד רגש. אבל הרגש צריך בירור שכלי. ואנחנו לא נגד שכל. אבל השכל צריך בירור אמוני. כדי לדעת אם זה שכל נכון או שכל לא נכון. המין האנושי התייאש מן האמונה, כי האמונה הנוצרית הייתה מלאה זוועות. שזה לא נורא אם יש עניים, עניים פה יהיו עשירים שם. ושהאל הוא בן אדם, והבן אדם הוא אל, והוא נולד זה כל כך הרבה, ואכזריות, והאפיפיורים היו עוסקים בזנות, אפילו אפיפיור אחד היה לו בן, ואפילו היה אפיפיור אחר, וזה למה, נקעה נפשם, מבין. אז הם אמרו, הכל נעשה לביא השכל. קוראים לזה, התקופה המודרנית. אבל גם מזה התיישו. אני איזה פוסט מודרנית. כן, מה רצה לשאול? רגש זה מין חוויה פנימית של האדם. אמונה זה התרברות והתקשרות וחיים. יכול להיות אמונה, אמונה מתגלה ברגש. אבל היא מעל הרגש, היא מעל הרגש ומעל השכל. כמובן השאלה היא איך מגיעים לאמונה. זו שאלה של מיליון שקל. ילד קטן הוא מלא אמונה כי יש לו נשמה אלוקית. נקודה. אדם מבוגר הוא צריך לגדל את האמונה. לפעמים היא נמחקת. אז צריך להחזיר, זה ספר הכוזרי, להחזיר את האמונה הנמחקת. אמונה זה קשר, אמונה זה חיים, אמונה כמובן זה ודאות. מה מקומו של השכל בבירור אמוני? אין בירור אמוני. אמונה זה לא בירור, אמונה זה דבקות. איך מגיע לדבקות? לומדים אמונה, לומדים דביקות, לאט לאט, זה בונה דביקות. אז, ודאי זה טוב שכל ורגש, אדם בלי שכל הוא לא נורמלי, גם אדם בלי רגש הוא נורמלי.
אבל צריך לדעת. זה השכל. הוא תלמיד קטן, קטן, של האמונה. אין בזה, זה לא עלבון. הרגש עוד יותר קטן. אומר השופט, אתה נידון למוות. נחזס את אשתו. צעירה, עצובה, עם שתי תינוקות. מסתכלת על השופט. טוב, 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 אתה לא נידון למוות. התרגש. יפה מאוד, אבל אני צריך לדון אותו למוות. כי הוא עשה 20 אלמנות ו-50 יתומים. צריך להרוג אותו על המקום. אנחנו מבינים את הרגש הזה, אבל הוא מוטעה. אני מאוהב במישהו. נו, יפה מאוד. והוא גם מאוהב בי. הוא מספיק חצי. אי אפשר, למה? תנסי. תגידי, את לא נורמלית? איפה הגרלת אותו? בשירות לאומי. יש בנים? לא, אני עובד בשירות לאומי איפה שהוא נמצא. אני בת 20 ואת 20, הוא בן 40. את מטורפת? אבל אנחנו כל כך אוהבים, זה לא יכול להיות סתם, זה לא יכול להיות סתם. אז מה את רוצה, שאשתו תמות? לא, לא, חלילה, חלילה. אז מחר את עוזבת את השירות הלאומי הזה, את מטורפת. זה בטלפון, לא נכון. אחרי 3 שנים אמרת לי, תלפני. בכיתי שנה שלמה. הייתי עצובה שנה שלמה. הייתי שמחה שנה שלמה. והתחתנתי ויש לי ילדים. הרגש מוליך את האדם שולל. היה צריך מיד, על השנייה הראשונה, לחסום את הרגש הזה. לא לתת לו להתפתח. אבל, כיוון שצריך להיות ריאליסטי, רוב האנשים הולכים על פי הרגש. זה עצוב מאוד, אבל ככה זה. פעם, ריבונו של עולם אמר ישירות למישהו, אל תאכל מן העץ. אבל הוא יפה, יפה מראה לעיניים, מרגש לפי הזה, אכל, זהו. זה חטא האדם הראשון. שהוא הלך על פי הרגש. וזה חטא הראשון של כל אדם. אז ילד קטן אין טענו. איבד עיפרון, בוכה, בוכה. למה אח שלי קיבל יותר ממני עוגה? כלום. מה? גם עכשיו הוא קיבל יותר. כלום, גם עכשיו הוא... אין לי מי לדבר. הוא קטן, אין טענו. זה רגש. אבל לאט לאט הוא צריך להפך לשכלית. להתחיל בגיל 10 ולסיים להיות שכלי בגיל בר מצווה או בנות בת מצווה. כי בנים הם פתקים, אז נתנו להם עוד שנה. צריך ללמוד שכל. כן. ובוודאי שצריך רגש. אמרנו, צריך שכל, צריך רגש. אבל לזכור שהם תלמידים קטנים של האמונה. והשכל, הרגש צריך בדיקה על ידי השכל. והשכל צריך בדיקה על ידי האמונה. גבוה, מעל גבוה, שמי. כן? ודאי יכולים. וחייבים. אתה צריך להרגיש רגשי אמונה. אבל אתה צריך לבדוק האם הרגש הזה הוא רגש אמוני, והרגש הזה הוא רגש של טעות. צריך לבדוק. כל רגש צריך בדיקה. אז אישה, כוחות הרגש יותר חזקים מכוחות השכל.
אצל האיש כוחות השכל יותר מכוחות הרגש. ככה הוא בנוי. זה לא אומר שככה הוא עושה. זה לא אומר שאיש יש לו יותר שכל מאישה. איש יש לו נגיד שכל 10, רגש 8. אישה יש לה רגש 10 ושכל 50. זה הפוך. יש לה שכל 50, רגש 100. זה יותר שכל מבעלה, אבל יותר רגש. כמובן זה סטטיסטי. זה לא מתמטיקה. אם כן, צריך שני הכוחות. אדם בלי שכל הוא צולע, אדם בלי רגש הוא צולע. אבל אמונה זה מעל. מי שבנה את יסוד הרגש לעם ישראל, לנשים, זה מרים הנביאה כמובן. משה ואהרון היו נותנים שיעורים לגברים, ומרים לנשים. למה לנשים מורה אחת לגברים שניים? וכבר אמרנו, הם דפוקים צריך שני מורים. רם בביקיות, רם באמונה, לא יודע. אבל הרגש של מרים היה בנוי על משה רבינו. מרים אחות משה. מי שרוצה לראות באר מרים, ילר, לא זוכר, וכתוב בגמרא, בכנרת, הוא שם באמצע. מה זה? באר באמצע המים. מוסבר, ואין היה שבת סוף כרך א'. אני חושב שזה הדבר האחרון לפני החבר. הרגש של מרים הוא תובל. דבר קטן שתובל בתוך התורה של משה רבינו. אז זה תובל. כלומר, מרים לא אמרה סתם דברים. כן. בין מה? בין? הוא בודק, אתה צודק, לא ראינה. אתה מרגיש משהו. איך אתה יכול לדעת אם זה בעד האמונה, נגד האמונה? קונה מסילת ישרים, זה בודק. הוא גונב מסילת ישרים. מה מישהו אמר לי? שבספרייה של איזה מוסד תורני, גנבו ספר מסילת ישרים. מעניין, אה? טוב. בסדר, עד כאן. כן, יש לך שאלה. כן. ודאי, אפשר להגיע לכל. אבל יש לזה ערך שכלי. אין לזה ערך אמוני. שתי בעיות יש בשכלי. א', הוא לא ודאי. אבל זה הכי ודאי שאפשר להגיע. ב', הוא יבש. הוא לא חודר אישי. אבל ודאי אפשר להגיע לה המון דברים על ידי השכל. אבל יש לזה ערך של שכל. אין לזה ערך של אמונה. גם בספר הרמב"ם, מורה נבוכים. מלא מלא הוכחות שכליות, מלא טונות. אבל הוא בעצמו אומר. ודאי זה שווה הרבה, אבל אמונה זה שווה יותר. אבל אחד אין לו אמונה. אז מה נגיד, לא כלום? לא. שכל, לא. ברוך השם. חשוב מאוד. זה יהיה הרבה יותר טוב מכלום. אבל ודאי העולם העליון זה אמונה. טוב, עד כאן.